אני רוצה להעביר את המסר על המילה אחריות. אוקיי. המילה אחריות היא מתחילה באלף ונגמרת בתף, מאלף עד תף. האלף זה בעצם אני. באחריות יש משמעות מאוד מאוד גדולה. לפני שאני לוקח אחריות על אחרים, אני צריך קודם כל באלף לקחת אחריות על עצמי, על אני. אחר כך אם אנחנו נמשיך, אנחנו נראה שיש א' ח' על אח. אנחנו צריכים לקחת אחריות על אחי, על בני משפחתי, על משפחתי הקרובה. אחר כך יש לנו אחריות על האחר, א' ח' ר'. בעצם רק אחרי שאנחנו לוקחים אחריות על עצמנו, על משפחתנו, אנחנו יכולים לקחת אחריות על אחר, ואחרי האחר יש אחריי, לאחר מכן שילכו אחריי, ואחריו אפשר ללכת אחרי כל אידיאולוגיה, דרך, משהו שהוא יותר משמעותי, שנותן לנו את העוצמה למקום מסוים, ובעצם המילה אחריות יש לה הובלה מסוימת, יש לה דרך, וברגע שמבינים את זה, אי אפשר לקפוץ. אי אפשר לקפוץ, חייבים לפי המדרגות. חייבים לפי המדרגות, וחייבים להבין את השלבים האלה, כי הם מאוד מאוד חשובים בהתפתחות שלנו.